עמרי עובדיה, בן 21, מכרמיאל. התגייסתי ליחידת ההסרטה של דובר צה"ל, ואחרי חצי שנה בערך היא הגיעה. איך שהיא עברה בפעם הראשונה במסדרון, ישר צעקתי שטגן, שאף אחד לא יחשוב שהוא יכול לנסות להתחיל איתה. היא הייתה בת 18 מגבעתיים. איך שראיתי אותה, ישר ידעתי שהיא מוצאת חן בעיניי. נכנסתי אליה לפייסבוק ורשמתי לה שאני רוצה לראות אותה לבד. היא אמרה לי, אין בעיה, תבוא בשבת. התקשרתי להגיד לה שאני יוצא, היא אמרה לי שיש בעיה. אמרתי, מה קרה? היא אמרה, תהיה לנו רק חצי שעה ביחד. זין אני נוסע 3 שעות בשביל חצי שעה. ואז היא אספה אותי מהרכבת, הלכנו לשבת בפארק ליד הבית שלה, והשיחה זרמה. הרגשתי שאני מוכן לרצף בשבילה את הים. ואז כשבאתי ללכת, היא התקרבה, ושאלה אותי, מה, לא תיתן לי נשיקת לילה טוב? אמרתי לה, לא. וואלה, כיבשתי אותה כמו רבנית כיבשתי אותה. ואז חזרנו ביום ראשון לצבא, והיא לא הפסיקה לרדוף אחריי, אס-אמסים, טלפונים, מבטים, ככה שבוע שלם. ואז היא אמרה לי בסוף השבוע, אתה בא אליי בשבת, כן? אמרתי לה, יאללה. נסעתי אליה בשבת, הלכנו לאכול יוגורט. מה לא עשיתי בשביל להרשים אותה? תפסתי את היוגורט, הבאתי לק והעפתי אותו מהיד. יענו מינימום הבן של רוטשילד. ואז נשקתי אותה. פרפרים יצאו מליבי. העיניים הבוהקות, השפתיים הרכות שלה. הרגשתי שאני רוצה לחיות איתה את כל חיי. אני מאחל לנו עוד הרבה שנים ביחד, עם זוגיות יפה, ילדים, ושנקנה את האיגואנה שתמיד רצינו.